טוב, אז אנחנו בשיעור הראשון של החיבור בדקדוק לשון הקודש לזמן חורף תשפ"א, ואני מזכיר שהמטרה הסופית שלנו זה לעשות חיבור כוזרי, סוף מאמר שני, פסקה פ' שמדברת על הלשון, על מעלות הלשון העברית, וכדי שנוכל ללמוד את זה בעיון, אנחנו צריכים לצבור מושגים, ואנחנו עושים את זה דרך רש"י על פרשות השבוע בעיקר. יש עוד דברים, אבל זה העיקר. ואנחנו מתחילים מהמילה הראשונה של התורה, שרש"י כתב עליה טילים כבר על ההתחלה, זה מאוד יהודי. עוד לא אמרת מילה, כבר קופצים עליך עם מלא דברים. מה? אז המילה בראשית, רש"י יש לו בעיה עם המילה בראשית. מישהו התעכב על זה? מישהו קרא לה? מה? מה, את רש"י כאילו? כן. כן, בשביל יש לקרוא ראשית. הוא אומר, זה לא יכול להיות בהתחלה. כי? כי אז זה צריך להיות ראשית ברו. או, יפה, יפה. אז על זה אנחנו נדבר. רש"י אומר ככה על המילה בראשית. אין המקרא הזה אומר, אלא דרשני. כמו שדרשו רבותינו, בבראשית רבה, בשביל התורה שנקראת ראשית דרכו, ובשביל ישראל שנקראו ראשית תבואתו. כלומר, כבר מה אנחנו מבינים שמציק לו? הצורה הלשונית של המילה בראשית. בואו נבין מה מציק לו. אז הוא אומר קודם כל, הבית הזאת של בראשית זה בית של בשביל. אנחנו קוראים לה בית התכלית, אוקיי? מטרה. לפעמים מערבבים את זה עם בית הסיבה, אוקיי? וניתן דוגמה. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, כלומר בשביל רחל, עבור רחל, ויהיו בעיניו קיימים אחדים באהבתו אותה, כלומר בשל אהבתו. העברית יש לה תכונה מאוד מאוד של קצרנות הרבה פעמים, ולפעמים בית, מספיק אות אחת כדי להביע קשר לוגי עשיר. Okay? אנחנו רואים את זה גם במם וגם בלמד, שהן לפעמים משמשות למטרות דומות, למשל, קהו עיניו מזוקן, okay? כלומר, בעקבות, בגלל, כתוצאה מזוקן, אנחנו מקצרים מזוקן. גם כף יש לו. גם כף, נכון, אלה אותיות בחלם הידועות. אבל ב, אנחנו פחות מכירים את ב במשמעות של סיבה או של מטרה. כן? ב זה בדרך כלל מקום או זמן. נכון? בירושלים, בחודש, טטטה. ופה הוא אומר, הבה זה בעצם בשביל. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל ראשית דרכו ובשביל ראשית תבואתו, שזה התורה וישראל. לאוזן שלי זה תירוץ קצת דחוק, אוקיי? אבל בואו נמשיך. והוא אומר, ואם באת לפרשו כפשוטו, כך פרשהו. בראשית בריאת שמיים וארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך, ויאמר אלוקים יהי אור. ולא בא המקרא להורות סדר הבריאה, לומר שאלו קדמו. כלומר, הבראשית זה לא אומר בראשית בהתחלה. למה? סליחה, כלומר בראשית בריאה. למה? שאם בא להורות כך, היה לו לכתוב בראשונה ברא את השמיים וגומר. שאין לך ראשית במקרא, את המילה ראשית, שאינו דבוק לתיבה שלאחריו. כלומר, פה בעצם רש"י אומר לנו, מה שמציק לי זה שהצורה ראשית היא לא צורת נפרד, היא צורת נסמך. זה תמיד ראשית משהו. והוא נותן דוגמאות, כמו בראשית ממלכת יהויקים, ראשית ממלכתו, ראשית גניך, אוקיי? ומה יש לנו בפסוק? בראשית ברא. אנחנו יודעים שלא יכול להיות, אי אפשר להיסמך לפועל, נכון? סמיכות זה שני שמות עצם שדבוקים זה לזה. אף כאן אתה אומר, בראשית ברא אלוקים. זה לא מסתדר. ומה הוא מציע? כמו שאיתי אמר, הוא מציע לקרוא בראשית ברו אלוקים. אם זה היה ככה הייתי מבין, זה לא ככה, זה לא. מה? הוא לא מציע, הוא אומר, אם זה היה ככה הייתי מבין. כן, הוא אומר, אם היית רוצה שהבראשית פירושו יהיה בהתחלה של בריאת השמיים והארץ, אז זה היה צריך להיות סמיכות. ואז זה היה צריך להיות בראשית ברו. והוא מביא לנו דוגמה למשהו דומה, ודומה לו תחילת דיבר השם בהושע, כלומר תחילת דיבורו של הקדוש ברוך הוא בהושע, ויאמר השם אל הושע וגומר. עכשיו פה בעיגולים הבאתי את התוספות שלי כדי להסביר את הפסקה הראשונה של רש"י. אז קודם כל, מה זה ברו? למה הוא בכלל מביא את הצורה הזאת? אנחנו מכירים את המילה הזאת? פעם מישהו אמר ברו? אז זו צורה אפשרית, שקראנו לה צורת מקור מוחלט. אמרנו שלכל פועל בשפה העברית יש צורה אפשרית של
צורת מקור מוחלט לפי התבנית של הבניין, והמשמעות שלה משתנה בדרך כלל לצורך של... מתי משתמשים במקור? ציווי. לפעמים קצת, נכון, לפעמים זה דומה לציווי. משהו כזה, בלי... הדגשה. וואלה, קונטי. היו היה, ידוע תדע, כן? זה הדגשה. אפשר להגיד רק תדע. אוקיי? אז זה לצורך הדגשה, ואמרנו שרש"י קורא לצורות האלה צורות הווה. כלומר, הוא רואה בזה משהו שהוא כאילו משהו מתמשך, משהו נצחי, לא משהו של עכשיו הרגע. כמו שיש לנו ויהי בימי שפוט השופטים, כן? זו אותה תבנית, כן? שפוט, ברו. כן? זה אני מביא לכם, זה לא רש"י מביא. במקום שפיטת? דומה, כן, דומה. בסגנון, במקום שפיטת. עכשיו, קודם כל, אנחנו צריכים להבין למה בכלל רש"י מרשה לעצמו להגיד את זה. ראינו עוד דוגמאות שהציעו לקרוא מילה לא אותו דבר. אתם זוכרים? ראינו רבי אבאו אומר על גבה אהרון, אומר, לא ויראו ויראו. כלומר, למה בכלל הפרשנים מרשים לעצמם להגיד תקרא את זה אחרת? ופה אנחנו פוגשים את המושג, צריך להזכיר את המושג, יש אם למקרא. מכירים כן, זה איזושהי גישה. גישה שאומרת שניתן לדרוש את הפסוקים גם על פי מסורת הכתיב בלבד. ראוי להקדיש. מה? לא, המוראים יכולים לעשות מה שבא להם. כן, לא, ברור. לפעמים דורשים גם בלי קשר לקריא או לכתיב, וגם עושים שינויים גם. ברור, אני לא בקטע של לתת להם רישיון או לא, אלא לנסות להסביר בכלל למה, איך הם... אז המוראים עושים גם יותר מזה. כן, ותנאים. מרחיקים, מורים ותנאים מרחיקים לכת יותר. בסדר גמור. אולי באמת הולך לפי העיקרון. מה? אז צריך להכיר את העיקרון שיש אם למסורת, כלומר אפשר לדרוש את הפסוקים רק לפי הכתיב, ומנגד לא יש אם למקרא. כלומר, רק אפשר, אם אני נצמד רק לכתוב, או שאני נצמד גם להגייה. מסורת, הכוונה מסורת הקריאה. בסדר? שזה התנועות, כן? התורה לא מסורה עם תנועות, רק אותיות, נכון? רגע, זה מסורת. בלי ניקוד. מה? מסורת היא כאילו ברירת מחדל? כאילו אם לא. אני חושב לא, אין ברירת מחדל. אני לא חושב שיש ברירת מחדל. מה? אני יודע שיש גם וגם. זהו, שיש גם וגם. אוקיי. עכשיו, לפעמים יש איזה נפקמינות הלכתיות. כן, למשל, לא זוכר בדיוק הדוגמה כרגע, אבל נגיד סוכות. יש מקום שכתוב סוכות 3 פעמים, פעמיים עם ו', פעם אחת בלי ו', ואז מזה גוזרים כמה פאות יש לסוכה, כמה מינימום צריך. אוקיי? אז השאלה אם אתה נסמך על מסורת ההגייה, שזה התנועות שלא מסורות לנו בכתב, או שאתה נסמך על מסורת הכתיבה בלבד, ואז אתה יכול לקרוא את זה ברא, ברא, ברו וכו'. בסדר? טוב. עכשיו בואו ננסה להבין את הדוגמה של רש"י מהושע. תחילת דיבר השם בהושע. מה? בורו מסתמך על, יש מסורת, יש אם למקרא. מסורת זה הניקוד. יש אם למסורת, נכון. ומה כתוב בו? הכתיב. נכון. מקרא זה האותיות, מסורת זה הניקוד. מקרא זה מה שאתה קורא. מסורת זה מסורת ההגייה. אז רש"י מתבסס פה על יש אם למקרא. לא, כי הוא אומר, אני יכול לקרוא את זה ברו. אולי, למרות שמסרו לי את הכתיב בית ריש א', והרוב רואים בזה ברא, אני יכול ללכת לפי הנחה שקיימת מסורת הגייה ברו. זאת אומרת, יש מסורת ויש מקרא, מה זה מה? אם מה אני... מהם זה האותיות ומה מהם זה... מקרא זה מקרא זה הכתיבה, מקרא זה האותיות, כן. ואני אחליט איך לקרוא את זה. מסורת זה מסורת שמסורה לנו איך להגות את זה. מסור לנו לקרוא בראשית ברא. נכון. בגלל שגם יש אם למקרא, נכון? אז הוא ימרשה לעצמו להגיד בראשית ברא. אני חושב אבל לא, שזה יש אם למסורת. לא, זה הפוך, אין למסורת זה... אבל אם המקרא, אם אתה אומר גם האותיות בלי ניקוד, אלא רק האותיות, גם להם יש משמעות, ואני אחליט מה ניקוד, איך אתה קורא לזה? שאלה, אתה קורא לזה מסורת או מקרא? אז שאלה טובה. אני לא סגור על מי מהגישות זה מה. אוקיי. שווה לבדוק. אני חושב שמקרא זה אתה נעול חתום, אתה לא... איך אמרו? יש כמה שכאלה שמה שזה... ככה אתה קורא את זה. ככה אתה קורא. גם חושב שמסורת, כאילו. לא, מסורת זה איך שאתה... איך שכתוב. מישהו... לא, מסורת זה איך שמישהו פעם דרש, ואז הוא העביר את זה במסורת, ככה הוא העביר את זה. סבא של סבא שלי קרא את זה ברו, ואז הוא העביר במסורת שזה ברו. אוקיי. אני חושב.
אז יוצא מזה שרש"י מכיר מסורת כזאת, מסורת קריאה כזאת. המציא את זה בעצמו. זה מעניין. אנחנו לא מכירים, כלומר, זה עדות לזה שקיימת מסורת כזאת. כן, זה משהו במסורת. אוקיי. אני אבדוק את הקטע של מי זה מי, בסדר? בואו נבין את הדוגמה מיושע. מה זה תחילת דיבר? הוא אומר, ניתן לקרוא את האותיות ד' ב' ר' כדבר. אוקיי? ואז זה תחילת דבר השם, שזה שם עצם, בסדר? דבר השם. או אפשר לקרוא את זה תחילת דבר, שזה מקור של בניין פיאל. אוקיי? צורת המקור המוחלט של בניין פיאל היא פתח וצרה. אוקיי? תחילת דבר השם, כלומר, כשהתחיל לדבר השם. הבנתם? זה קשור לברו, כאילו, כי אני משנה את המילה? כי זה משנה, הניקוד שונה, וזה מביא אותנו לקטגוריה שנקראת מקור מוחלט, והיא כן יכולה לשמש בסמיכות, בניגוד לפועל. אי אפשר להגיד תחילת דיבר. דיבר זה שם עץ, זה פועל, פועל נטוי. הוא לא יכול להשתתף בסמיכות. אבל דבר, כמו שפוט, כן יכול. אוקיי? אפשר להגיד שמקור בניין מגיעים אליו משם הפעולה או שם הפועל בלי מאוד מתלמת? בגדול כן. בגדול צורת המקור היא לרוב כמו צורת שם הפועל בהורדת הלמד. או הפוך, צורת המקור היא המקור המוחלט שמוסיפים ללמד. יש היות, היות זה מקור מוחלט, להיות, מהיות, בהיות, כהיות. את כל אותיות בכלם אפשר להוסיף למקור. בסדר? ואז זה נקרא מקור נטוי. והנקודה האחרונה פה היא קצת קשה, כי יש קורבן ראשית, תקריבו אותם להשם. אז הנה יש לנו פה את המילה ראשית שהיא לא נסמכת, היא לא דבוקה לצורה שאחריה, כי גם פה אחריה יש פועל. קשה לי להאמין שרש"י לא הכיר את הפסוק הזה. אז הוא התעלם ממנו, או שצריך למצוא הסבר אחר. מישהו רוצה להציע הסבר אחר? הבנתם את הקושי? כל ראשית זה מסמך? כן. הוא אומר שראשית, הוא אומר ככה, אין לך ראשית במקרא שאינו דבוק לתיבה שאחריו. אז הנה, מה זה קורבן ראשית? הוא לא דבוק לצורה שאחריו. הפוך, הוא דבוק לצורה שלפניו. הוא סומך. זה לא הכוונה ראשית, זה ראשית שהוא שם של קורבן, אבל או. זה היה הראשית הרגיל הוא באמת מסמך. אז זהו, אז אני חושב שאפשר להסתכל על זה כשם. זה השם של הקורבן. מזכיר לנו משהו? כן, קורבן יעקב היה משהו. ברית. בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? זה גם צורה לא... היא גם מוקשה. או ברית שלום. אז מה הסבירו לנו? שזה ברית, נדמה לי הרש"ר הירש אמר, זה ברית שקוראים לה שלום. כמו שיש ברית שקוראים לה אברהם, ברית שקוראים לה יצחק. זה קורבן כמו ראשית? זה קורבן, זה השם שלו, ראשית. ואז אין לי פה את הקושי. זה שמות, זה סבבה. כן. שמות אתה יכול לעשות את המסמך, זה כמו רינת. נכון. אבל... זה שם לגיטימי, למרות שזו מילה שאין לה משמעות לעצמה. נכון. אם כי אפשר פה להגיד שבעברית הקדומה, הנקבה הסתיימה בתף. אוקיי? התף נשרה עם הזמן והפכה להי. אז כאילו רינת היה, אני לא נשמח. רינת היה רגיל. אז איך היית סומך את זה? גם, אותו דבר. לא היה הבדל. כמו שבזכר אין הבדל. שמעתי את הרינת. יש סיבה להגיד את זה? מה זה יש סיבה? יש מקורות, יש מילים כאלה. לא, יש מקורות כאלה, לא. מופיעים... לגבי רינה אתה אומר לי את זה? אתה יודע? לא, לגבי ספציפית על רינת, צריך להסתכל לעשות חיפוש, אבל צורות נקבה שיסיימו בתף. ברגיל, לא בנסמך. כמו מה? אזלת. אזלת יד זה אזלה יד בעצם, זה לא סמיכות. אוקיי? זה פועל. טוב, לא נסתה, בסדר? זהו, זה לגבי ההתחלה. ההמשך, ואם תאמר להורות בה שאלו תחילה נבראו, ופירושו בראשית הכל ברא אלו, כלומר זה עוד הסבר אפשרי למה המילה ראשית מופיעה שם, למרות שהיא צורת נסמך. אוקיי? אלא שכאילו הייתה שם את המילה הכל שבעצם דילגנו עליה. בראשית הכל, לפני הכל, ברא אלו. כן, ויש לך מקראות שמקצרים לשונם וממעטים תיבה אחת, והוא מביא פה דוגמאות, דילגתי להם, כל מיני דוגמאות שהן האמת לא, קצת בעייתיות, לא משנה. תמה על עצמך שהרי המים קדמו, שהרי כתיב ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ועדיין לא גילה המקרא בריאת המים מתי הייתה. הלמדת שקדמו המים לארץ, ועוד שהשמיים מאש ומים נבראו, על כורחך לא לימד המקרא סדר המקודמים והמאוחרים כלום. כלומר, מה שהוא בא להגיד, אתה לא יכול להגיד שהיה פה התירוץ, הוא ממציא תירוץ וסותר אותו. אי אפשר לתרץ שהיה פה המילה הכל,
שבעצם הושמטה, והראשית נסמך למילה שנעלמה, מילה שלא קיימת, שהוא הביא דוגמאות שבסדר, זה קורה. מבחינת תוכנית הוא דוחה את זה. זהו, נכון. ואז הוא דוחה את זה מבחינת תוכנית. הוא אומר, לא יכול להיות, כי זה לא הדבר הראשון שנברא. אוקיי? היו כבר מים לפני השמיים והארץ. בסדר? אז עם מה נשארנו? בואו נסכם את זה. את המילה... בשביל ראשית. מה? בשביל ראשית. אז כן, הערת רש"י מתחילה בזה שזה בשביל ראשית, כמו ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, בשביל ראשית ברא השם. ויש את ההסבר של בראשית ברו, כמו תחילת דיבר. אני רוצה לציין, כן. אני ראיתי, לא זוכר באיזה ספר, כן. שמציע לקרוא את הרש"י הראשון הזה אחרת. זה כאילו דרשני, אבל הוא מציע לקרוא את ההתחלה של רש"י. זאת אומרת, אין המקרא הזה אומר, אלא דרשני כמו שדרשו רבותינו. בשביל התורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראת ראשית, והוא טוען שזה הקדמה לכל התורה. זאת אומרת, לרש"י אין הקדמה לפירוש התורה, בניגוד להרבה ראשונים אחרים. וזה מוזר שאחד הראשים הראשונים, זאת אומרת, למי שבא לקרוא את התורה, אז מוזר שאחד הפירושים הראשונים מביא איזה דרש מוזר, שהוא לא כל כך בפשט. ובראשית, הכוונה, מכוון לזה פסוק במשלי שאומר שהתורה היא ראשית. אז רש"י מקדים ואומר שאין המקרא הזה, זאת אומרת, התורה, אולי התנ"ך אפילו, אומר אלא דרשני כמו שדרשו רבותינו. זאת אומרת שיש הרבה מהאופן שבו קוראים אנחנו לא קראים, אנחנו קוראים את התורה כמו שדרשו רבותינו. לכן הוא עכשיו נותן שזה כמו שהתורה שנקרא ראשית ובשביל ישראל שנקראו ראשית. זאת אומרת, התורה ניתנה בשביל ישראל בשביל שידרשו אותה. הוא לא בא להסביר את זה ראשית. זהו, הוא לא בא להסביר את זה. יפה, זה כאילו מין הצהרת כוונות כזאת. כן, הקדמה. הקדמה. זה הרש"י, לא בדיוק הרש"י הראשון, זה הרש"י השני. זאת אומרת, מי שבא לקרוא, לא מכיר את זה, פותח רש"י, ואז רואה שרש"י מביא לך איזה הסבר שהוא לא באמת הסבר הגיוני במילים, הוא לא באמת מיוסד על מה שיש מולנו. זה גם מתחבר לקטע של הברו. כן. שזה אומר, אנחנו לא רק קוראים מה שכתוב, אנחנו גם הולכים לפי מסורת שנמסרה לנו. לא, אבל שוב, גם לפעמים יש דברים יותר מרחיקי לכת. כל מיני דברים שאין להם כל כך יסוד מפורש במקרא הזה. כאילו, זה לא פשט בתוכן של רש"י, יותר רגיל בשביל להסביר, אבל זה הסבר. תודה רבה, צור. טוב, יפה. בסוגריים אני רוצה להגיד, אני לא יודע, צריך לראות את ההתפתחות של זה, אבל היום אנחנו אומרים ראשית, פסיק, כלומר משתמשים בזה כתואר הפועל. ראשית, פתח את החבילה, ערבב את ה... כן? שנית, נכון? ראשית, שנית, שלישית. כלומר, משתמשים בזה כתואר פועל. יכול להיות שהוא נוצר בגלל שהוא כל כך, המילה בראשית כל כך בתודעה שלנו, כל כך בלקסיקון שלנו. כלומר, אני חושב שדוברי עברית חדשה לא מרגישים צרימה במילה ראשית, הם לא מרגישים שהיא צריכה להיות נסמכת. זה לא כמו ילדת. ילדת אנחנו לא, זה לא טוב לנו, אנחנו רוצים אורינת, רוצים את ההמשך של זה. טוב. ושנית, זה לא אותה טעות. לא, זה משהו אחר. ראשית, שנית, שלישית. טוב, שאלות, משהו, ממשיכים ללך לך? אוקיי. פה אנחנו קצת מסתבכים, נראה כמה נצליח. ואני... הזכרנו את זה באחד השיעורים, נתנו דוגמה. שלנו? כן. וואלה. באמת? לא, שהזכרנו את זה כשדיברנו על... בהתחלה, על... נו. לא חושב שדיברנו על הדוגמה הזאת. של לא, דיברנו על ניקוד ה' הידיעה. זה קשור לזה, אבל בעקיפין. אז בואו נראה. והנשארים, הרע נעשו. אוקיי? רש"י אומר מאוד מאוד בעריכות. כן, רש"י הוא מאוד מאוד בלשן. צריך ממש לזכור את זה כל הזמן. הוא בלשן ומפריע לו כל סטייה מהדקדוק. הוא כל הזמן רוצה ליישב את החריגות בצורה שהיא תיראה כאילו יש כללים מאוד מאוד ברורים. הרע נעשו כמו להר נעשו. הדבר האמור, האמור. נכון, כן, זה ניקוד הידיעה, זה לא ממש זה. הרע כמו להר. והוא אומר, כל תיבה שצריכה למד בתחילתה, הטיל לה ה' בסופה. בסדר? קיבלת ירושלים. נכון. ויש לחלק בין הרע לההרה. אוקיי? לחלק בין הרע לההרה. למה זה הרע? או, רגע, שנייה. אז קודם כל בואו נבין מה הוא רוצה. שה' שבסוף התיבה עומדת במקום
למד שבראשה. אבל אינה עומדת במקום למד ונקודה פתח תחתיה. להרה כאילו? לא. הוא אומר, ה' בסוף זה במקום למד בהתחלה. בסדר? ה' בסוף מילה שווה למד בהתחלה. אבל... אז אמרו להר? כן. לכן הוא אומר, הרה שווה להר. להר. למד נכון. העירה לעיר, נכון. כמו הביתה, תכף יש מלא דוגמאות. אבל הוא אומר, זה לא שווה ללמד שנקודה תחתיה פתח. להר. רגע, נבין. לא, הוא אומר, ה' בסוף ממלאת את אותו תפקיד של למד רגילה בהתחלה. אבל לא למד עם פתח. לכן אני לא אומר שאני הולך ביתה. לא. כי הלמד עצמה לא... בשביל זה יש סכין. בגלל זה יש סכין. אוקיי? זה האמירה הראשונה. והרי הרה... סליחה, הפאנץ' של למד פתוחה היא מיודעת ולמד... כן. בלי פתח היא לא מיודעת. כן. מה זה למד פתוחה? תכף נראה את זה בדף. זה בעצם פלוס פלוס מה שלא יהיה. בסדר? להבית לבית. בסדר? זה יהיה לון תכף. בואו נגמור רק את הרש"י. והרי הרה כמו להר, או כמו אל הר, כן, לזה אל. ואינו מפרש לאיזה הר, אלא שכל אחד נס באשר מצא הר תחילה. התפזרו, עלו למקום גבוה, זה היה העניין שלהם, לעלות למקום גבוה. כל אחד ראה איזה גבעה, איזה הר, עלה למעלה. וכשהוא נותן ה' בראשה לכתוב ההרה, אוקיי? כמו המדברה, פתרונו כמו אל ההר. זה דגש כאילו? למה דגש? ההר, הידוע. יידוע. הידוע. מיידע את זה, אוקיי? ומשמע לאותו הר הידוע ומפורש בפרשה. ההי הזה מחליף את להר. אז יש לנו, פה הוא אומר, כשזה ההרה, יש לנו כאן שני דברים. והרה זה שזה מצב לא ידוע. שזה הר סתמי. לא ידוע, אלא סתמי. באופן כללי. כן. אז הרה זה הר פלוס המיקום. וההרה זה הר פלוס מיקום פלוס יידוע של הר ספציפי. אוקיי? למה זה רגע, הסגול מפריע לך, הוא מפריע לא רק לך. אז רגע, בואו קודם כל נסביר מה זה ההי הזאת שבראשה, שבסופה שהיא במקום זה. נקראת ה' המגמה בדקדוק. ה' המגמה זו בעצם סיומת, לא סיומת, קמץ פלוס ה' הנוספת בסוף מילה המציינת מקום. כל מילה שמציינת מקום כלשהו, אפשר להוסיף לה ה' בסוף, ואז זה נותן לנו את המשמעות של כיוון אל המקום, מגמה. בסדר? ממש כמו שתחילית למד עושה, כן? דוגמאות, נלכה דותיינה. אז כן, פה יש גם קשקוש עם היוד. מה? ברור שהבאת דוגמה מוזרה. כן, דוגמה מוזרה, אבל חשובה. לדותן דותיינה. שלח, נראה לי סנחריב משהו שם, ירושלימה. בסדר? ירושלים לירושלים. וישתחו ארצה לכיוון הארץ. אוקיי? לכיוון הארץ, למטה. ופה זה לארץ, לא לארץ. נכון, לכאורה, נכון. לארץ זה מילה מוזרה. נכון. גם להר. מילה מוזרה. מה? לא, להר זה לא מוזר. הם רצו להר. הלכתי להר. עזוב את הצרה, נו. אי אפשר לחשוב, זה היה במנפר. בואו נמשיך. וירד הערבתה. למה תף? למה אתה? למה ערבתה? כי הערבה מסתיים בה'. כי ערבה מסתיים בה' וזה מה שקורה בעברית לה'. ילדתי, בסדר? ככה זה מה שקורה לה' כשמוסיפים אחריה עוד משהו, היא הופכת לתו. אוקיי? זו תופעה גם בערבית, בשפות שמיות. אז הערבתה זה הידיעה בהתחלה, ערבה זה המקום, השטח ארץ, וההי של המגמה. הלאה, ויביאו את לוט עליהם הביתה, מילה יומיומית שגורה אצלנו, הביתה לבית, לכיוון הבית. אבל אני לא אומר ביתה, כי עצם ההי לא מספיקה לידע. נכון, כי לכל אחד יש את הבית שלו, זה ברור שזה בית מיודע. לא נכנסתי סתם לבית, ברגע שאתה אומר הביתה זה ברור שכל אחד זה הביתה שלו. ויעתק משם ההרה. הנה, נכון? זה ההרה שלנו, שרש"י אומר עליו שיש חילוק. אז ההרה, כמו שיש לכם פה גם, זה ההרה. חכה אפק, חכה. לך לקראת משה המדברה. גם למה הדוגמה הזאת, למה הבאתי אותה? כדי להראות שזה יכול להיות מדברה או המדברה. יכול להיות
למדבר, סתם, או למדבר מסוים. ודוגמה אחרונה, ויבוא בארה שווה. כל דוגמה פה יש לה סיבה. למה בארה שווה? לבאר שבע. היינו מצפים באר שבע, או באר שבע, נכון? אבל באר שבע זו צורת סמיכות. וכמו שאנחנו עושים ריבוי רק על הנסמך, אמרנו ילדי הגן, אוקיי, בתי חולים, יידוע כן, נכון. למה זה יתאים? זה, פה אין בכלל, בשם של מקום, שם פרטי, אין בכלל סוגיה של יידוע, לא שייך יידוע כי הוא מיודע מטבעו, אז זה לא רלוונטי. אבל הנסמך הוא לב המילה, נכון? הנסמך הוא הלב של הצירוף, צירוף הסמיכות. ולכן הוא זה שיקבל את ההי המגמה. מה זה מה שהוא הולך? הוא עיקר המשמעות, אוקיי? יש לך חטיף. איזה חטיף? חטיף גודני. ילדי הגן, ילדים לגן. נכון, כן. ילדי גן זה לא גן, זה ילדים. אבל באר שבע... יש לך באר, איזה באר? לא משנה. זה שם של מקום שהוא בנוי בצורת סמיכות, והנסמך תמיד הוא הלב של הסמיכות. אם אני רוצה לשים ה' מגמה, אני אשים עליה. אם אני רוצה לשים ריבוי, אני אשים עליה. מה? למה ה' על הבאר? כי הבאר היא הלב של הסמיכות. זה הפוך מילדי הגן? ששם הגן זה העיקר? לא, ילדי. אתה מרבה... לא, עזוב את הה', זה ה' הידוע, זה לא את הה'. זה ה' המגמה. הבנתי. בסדר? הידוע הוא על הסומך, נכון. אבל הדברים החשובים, ריבוי, מגמה, על הנסמך. טוב, צד שני של הדף. כמה תזכורות וכמה עניינים שחשובים להבין את הרש"י. אותיות השימוש ב' כ' ל' מנוקדות בדרך כלל בשווה. ישם נערות למדבר. כן, הנה מדבר לא מיודע. אם אותיות בחל מצטרפות לשם מיודע בה' הידוע, נשמטת הה' וניקודה עובר לאות השימוש. ויהודה באה למצפה למדבר. למדבר זה להמדבר, זה מה שכתבתי פה. להבית, לבית. זה ידוע, ככה זה גם בעברית החדשה. האמת, היה איזו תקופה, התחילה בספרות הרבנית וקצת נגררה לתחילת העברית החדשה, שכן היו כותבים בהבית. אוקיי? ממש בית, ה' בית, לא השמיטו את הה'. אוקיי? להסעודה. כן, נכון. גם הרב קוק, נכון, זה התקופה בדיוק שמשום מה זה היה, ואז זה נעלם וחזר להיות כמו בעברית המקראית. בסדר? אז אותיות בחל, כשזה לא מיודע זה שווה, כשזה מיודע זה גונב לה' הידיעה את הניקוד ומפיל את הה'. מם זה לא עובד. מם זה לא עובד, בחל. מהבית. נכון. עכשיו נדבר על ה' הידיעה. ניקוד ה' הידיעה לפני המילים הם, הן והר, שימו לב, 3 מילים מיוחדות. ניקודה קמץ, זה יוצא מהכלל, זה לא כמו בטבלה שלמדנו. אוקיי? זה 3 מילים. 3 המילים הללו, וזה גם מופיע בכללי האקדמיה, מתחת לטבלה יש כוכבית, ה' הידיעה במילים הם, הן והר בקמץ. בסדר? קמץ ולא... ולא, היה צריך להיות סתם פתח, כי לפני ה', סתם ה' זה פתח, אוקיי? שים לב, שמתי פה את הנקודה למטה, למי שהיה, אם מישהו המגדיל ראש ואומר, רגע, אבל ההרים, למה ההרים? אוקיי? כי ה' הידיעה בסגול היא לפני ה' קמוצה בלתי מותאמת. החוק שלמדנו על ה' בסגול לפני ה' קמוצה, בשיעור הראשון, והזכרנו את זה עוד כמה פעמים, זה לפני ה' קמוצה לא מותאמת. במילה הרים, הטעם הוא על הרים, כן? על הריבוי. אז הה' הקמוצה היא לא מותאמת, ולכן חל החוק של ה' בסגול. זה לא רלוונטי. פה יש לנו מילה חד-עברתית, היא מותאמת, הר, הם, הן, וה' הידיעה לפניהם היא בקמץ. לא מצאתי טעם לזה. בסדר? אני אנסה למצוא טעם, סיבה, למה זה ככה, אוקיי? ואם ההר הוא ביחיד, שהטעם הוא לא על הריבוי? אז הנה, זה חריג. ההר בקמץ, סוף ג' ההר. קמץ קמץ. במקום פתח? במקום פתח. לא משנה לנו. לנו? זה תנועה יותר ארוכה. מבחינת הגייה של עברית חדשה זה לא משנה. אבל פעם הגו זה הו. אז זה כן שינה להם, אם זה הו או ה. שינה, בסדר? עכשיו, אם אות בחל מצטרפת לההר, אז כמובן שהיא מקבלת את הקמץ החריג הזה. בהר, להר. נכון? ב' עם קמץ, ל' עם קמץ, זה מופיע לכם פה. ברור? נסעתי להר, טיפסתי להר, ישנתי בהר. קמץ, קמץ. ושוב, זה חריג. אגב, אלה... אז מתי נכנס הצירי? רגע, אלה 3 מתוך 4 מילים יחידות בתנ"ך, שהן
שמות עצם, שהם שתי אותיות, האות הראשונה ה'. רגע, אנחנו רואים קצת ערבית עכשיו. לא חייבים. לא, הס זה פועל. ציווי. הס. רוצים למצוא את הרביעית? מה שאני אגיד לכם? אני כולה עובר 22 מדהים. הד. זהו. פעם אחת, הד. יש. אבל זה לא עם קמ"ט, זה שונה. נכון. גם הם והן זה לא עם קמץ. קיצור, משהו מוזר, אני עוד בודק את הנושא הזה. אוקיי, ד' אפק זה בשבילך. צריך להיות הרה כשלא מיודע. היינו מצפים, כן? הרה. ברור? נכון? הר, סיומת ה' המגמה, זהו. וההרה כשמיודע, כמו בפרשה שלנו. והקמץ הראשון של ההרה זה בגלל שההר זה יוצא דופן. זה הסיפור. נכון? כאילו, הקמצים, שני הקמצים של המילה הרה, זה לא בגלל שהוא יוצא דופן. פשוט כי הר כותבים ככה. זה הניקוד של הר, זה ניקוד ה' המגמה, זה ניקוד ה' הידוע. תמיד בקמץ הניקוד של המגמה הזה? כן. הביתה, המדבר, תמיד בקמץ. יכול להיות שלא כתבתי, לא ניקדתי. סיומת קמץ פלוס ה'. כן, קמץ ה'. למה הרה בסגול? נורא מטריד, נורא מציק. בגלל שזה מציק, הרבה מפרשים דיברו על זה, כי זה באמת חריג. אז אבן עזרא אומר, אל ההר נעשו. שימו לב, הוא חולק על רש"י. ההר, הוא אומר אל ההר, כן הר ידוע ומיודע, והיא מילה זרה. למה הכוונה זרה? יוצא דופן, חריגה. היא מתנהגת בזרות. לא מסביר, אבל אומר, זה חריג, זה מציק. רד"ק אומר, ובאה ההי בסגול. אבל אבן עזרא לא מדבר על סגול. ההר. לא, אבל הוא מסביר את הסגול. אם הוא אומר שהיא זרה, ברור שעל זה הוא מתכוון. המילה הרה, זרה. הרה, זה לא דבר הגיוני. אתה אומר, בא הביתה, לא הביתה, מה זה? ברור שעל זה, זה מה שמציק לו, אין פה משהו אחר. מעניין שהוא אומר אל ההר. הוא מביא את ההר כדי להגיד הפוך. רגע, מה? מעניין שהוא אומר אל ההר נעשו, למרות שרש"י עבד כדי להדגיש לנו שאתה... נכון, אמרתי, הוא חולק עליו. רש"י אומר להר כלשהו, להר סתמי. ואבן עזרא אומר, נסו אל ההר. רגע, אז מחלוקת עקרונית, שהיא המגמה זה למד פתוחה? עוד פעם? יש בסגול ששנה, לא, בלי קשר לסגול. רגע, בלי קשר לסגול. אבן עזרא אומר שהיא המגמה זה למד פתוחה, תמיד? לא, הוא אומר שזה, פה הוא מפרש את זה ככה. לא תמיד. בגלל הסגול? אבל אם רש"י אומר, זה לא יכול להיות, אבן עזרא אומר, זה כן יכול להיות. כן. הרה זה כמו ההרה? כן. ואז סתם הרה, זה כמו ההרה. בסדר. כן, אותו דבר. מבחינתו זה כן הר שהוא מיודע, כן הר שהוא ידוע. אין לזה. מה? אין לזה הסבר לפי מה שאנחנו יודעים על למד. נכון, אין לזה הסבר. אפשר להגיד את זה בגלל הסגול הוא אומר את זה, והוא מסכים לרש"י באופן כללי? בגלל הסגול הוא אומר פה ספציפית? אולי, אבל הוא לא אומר את זה. רד"ק אומר משהו מצחיק ומשונה, ובא ההא בסגול כמו סלע. כן, מה ההשוואה הזאת? לא ברור. צריך עיון. סלע זה שם עצם, זה לא קשור ל... זה גם לא שם עצם, זה מין איזה מילת קריאה כזאת, נצח או מה, הרי הפירוש הזה לא לגמרי ברור, זה לא מילה לגמרי מפורשת. לא, אז הוא יכול להביא מיליון מילים אחרות, כן? אבי עזר אומר, ידוע לנו, ופה אנחנו מגלים שרש"י לא הביא דבר בשם אומרו, ידוע לנו מאמר רבי נחמיה ביבמות י"ג, כל תיבה שצריכה למד בתחילתה, הטיל לה ה' בסופה. זה מה שהתחלנו איתו את השיעור. רש"י מביא את הכלל הזה מלא פעמים. אז זה מיבמות. ושם גם יש עוד כל מיני דוגמאות מאוד מעניינות ביבמות הזה, הסתכלתי, תסתכלו גם. וכן כאן, והוא מכפולים. מי זה הוא? מה זה כפולים? שתי ה' לא. מה שהוא רוצה להגיד, שהמילה הר, שתי אותיות כאן? לא, שהמילה הר, בעצם השורש שלה הוא מגזרת הכפולים. הרר, זה השורש של הר. למה יש שורש לשם עצם? עברית, אנחנו הולכים לפי... יש שורש לשם עצם. כן, אין סיבה שלא יהיה שורש לשם עצם. כן. ורגע, והנפרד, שאין לנו אותו, כלומר, הוא אומר, הצורה הבסיסית של הר, משקלה הרר בו"ב נקודות. מה זה ו"ב נקודות? שני סגולים, יפה. כן? יש לנו שני משקלים מהסוג הזה. ספר, שזה ב5 נקודות, צרה סגול, וברך, רגל, דגל, שזה משקל של סגול סגול. זה 5 נקודות, זה 6 נקודות. אוקיי? ומשמע דרב לא סבר כרש"י. עכשיו אנחנו מגיעים. והא בסופה כן משמש שני שימושים.
אוקיי? גם למד וגם יידוע. מה שרש"י אמר לא, נכון, כמו אבן עזרא. דהיינו אל ההר, הר ידוע. אוקיי? אז מה שרש"י אומר לנו, רגע, מה שרש"י אומר לנו, אינה עומדת למד ונקודה פתח תחתיה, אז פה אומר לנו אביעזר בשם רב נחמיה, ה' בסופה משמש שני שימושים. בסדר? אין בעיה, אין בעיה שה' המגמה, הה' שבסוף, היא גם למשהו מיודע. ועכשיו, אין לנו הסבר, כן? אל תצפה להסבר, רק מתייחסים לזה. מנחת שי אומר, בספר דקדוק ישן, כתיבת... רגע. זה שהוא חולק על רש"י בעניין הידוע. הידוע זה לא עוזר לסגול. זה לא עוזר. אין מזור לסגול. אין מזור. אוקיי. לא יהיה לזה מזור. לא, אז המזור... למה? הערה זה לא ניסה לפתור את זה? זה למה הוא נכנס לערה הזה? הערה. מה עניינו? אתה אומר, אולי הוא בא להגיד לנו שאיפשהו באיזושהי צורה מקורית קדומה, זה הר. שזה מצחיק שאין לה שום הוכחה, המילה הר מופיעה ברוך השם במקרא. אני בא להגיד הוא מכפולים, מה עניינו? סתם להגיד לנו... יכול להיות, כן? כמו צל. צל זה צלל. יכול להיות שזה אולי זה, אבל הוא לא אומר את זה, אנחנו צריכים... הוא מכפולים, מה עניינו? תן לי רגע לחשוב, רגע. נכון, אתה צודק, זה ברור שהוא מתייחס לזה. אחרת אין סיבה להזכיר את זה. יפה, אז רגע, בואו רק נסיים. לא, אז אין בעיה, זה לא קשור אבל לשאלת הידוע של... לא, זה שתי שאלות נפרדות, ברור. מנחת שי אומר, בספר דקדוק ישן, כתיבת יד מצאתי כתוב, בלשון הזה, הרה נסו. בכל ספרי, אני לא יודע למה זה ספרי ולא ספר, דווקני, מה זה דווקני? מה? לא. דווקני זה מילה נדירה יחסית, שפירושה דקדקני ומדויק, ומשמשת בעיקר כשמדברים על איזשהו כתב יד, איזשהו גרסה, איזשהו נוסח של ספר, אוקיי? דווקני, כלומר דייקני, כן? חילופי י' ו', תזכרו את זה, אנחנו נדבר על זה. חילופי י' ו', דייקני, דווקני. זה לא מלשון דווקא? לא. כן, זה גם מישהו שהוא מדייק ו... נכון. אז הוא אומר, הרה נקוד בצרה וטעמו למעלה. מה זה למעלה? מלעיל, הרה. אוקיי? טעמו למעלה, הכוונה מלעיל, הרה. בסדר? צרה, לא סגול, בסדר? שימו לב, הוא מכיר את זה בצרה. מה זה משנה שטעמו למעלה? שזה אכן ככה, הרה. ולא הרה. כן, ולא משהו אחר. אבל בספרים מדויקים שאצלנו, לא מבין מה ההבדל בין ספר דווקני לבין ספרים מדויקים שאצלנו, נקוד בסגול ונמסר עליו לט. וכמו כן רד"ק, וכן כתב רד"ק בשורשים שהה' בפתח קטן תחת פתח גדול. בואו נעבור מהר על הנקודות שאני מבאר לכם פה. קודם כל, מדקדקי ימי הביניים קראו לסגול פתח קטן ולפתח פתח גדול. ואנחנו נראה את זה בכוזרי. בסדר? מבטיח. אז הוא אומר בעצם, יש לנו פה במקום פתח גדול רגיל, שצריך להיות הר עם פתח, סגול. הוא רואה את זה בספרים. ומה זה נמסר עליו לט? כשנתקלו בעלי המסורה בצורה יחידאית, ציינו לידה למד קטנה. בשוליים של הגיליון, פירושה לט, כלומר אין עוד כמוה. יש את זה בתיקון קוראים נראה לי. כן, בגרסאות מסוימות של תיקון קוראים יש בצד את העיירות מסורה גדולה ומסורה קטנה, אז הלמד פירושה שזו צורה שאין אותה עוד פעם, רק פה. בסדר? עוד נדבר על המסורה גם הרבה. ומה זה כן כתב רד"ק בשורשים? שורשים זה ספר השורשים לרד"ק. ספר מאוד מאוד חשוב שהזכרנו כבר ועוד נזכיר אותו, שהוא בעצם עובר על כל, הוא בעצם מין מילון שעובר על כל השורשים, כן? נגיד אכל, א' כ' ל', והוא אומר כל מה שיש לו להגיד על השורש הזה. מי זה בעלי המסורה? בעלי המסורה אלה בדקדקים חשובים מאוד במאה התשיעית עשירית, בעצם כתבו הערות על כל המקרא בעצם, כדי לעזור למסירת הנוסח ולשימורו, אוקיי? זה בעצם סוג של תיקון קוראים,
אוקיי? וזה המקור של זה, זה המוסד הזה. יש נפתלי בן אשר, שהוא הבעל המסורה החשוב ביותר, שבעצם כתב את הערות המסורה על הכתר, על כתר הרמצובה. אוקיי? בעצם מה שמסור בידינו זה בזכותו, זה הוא תיקן. אוקיי? הוא ניקד, הוא הגיע, הוא כתב הערות. זה אנשים גאונים, זה אנשים שידעו את כל התורה, את כל התנ"ך בעל פה. הם ידעו אם המילה הזאת מופיעה עם פתח ותביר, ובשם היא מופיעה בקמץ ודרגה, כאילו משהו מטורף. הכל ממסורת והעברה ו... כן, הכל, ובלי מחשבים. מטורף. אנחנו נדבר על המסורה, זה דבר מאוד מעניין. מה זה המאה העשירית ביחס להשתלשלות התורה שבעל פה? זה גאונים, אני חושב. כן, נו, סעדיה גאון, רבי סעדיה גאון כזה, סטייל. והם פעלו בארץ ישראל. כלומר, זה טבריה כזה. המסורה זה מוצאה מטבריה. כבוד לטבריה. חזק וברוך, רבותיי. יש לנו עוד הרבה עבודה. ועכשיו אני רואה שלא הקלטתי זה, אבל זה בגלל כנראה שבתת מודע ידעתי שמקליטים אותנו שם. רגע, אבל אני רואה שזה לא הוקלט. אוי, לא נורא.